אהלן, היום אני לוקח אתכם לתחנה לחקר ציפורי ירושלים ליד הכנסת. ממשלה חדשה, מחזור פריחה חדש, והפעם אני אחד מראשוני הפורחים בחורף הישראלי, הצחנן המביש. צמח ממוצא טרופי, פרחים צהובים יפים, הירוקים הם בעצם ניצנים והצהובים מלאי צוף. הציפור הטרופית שלנו, הצופית, שפעם הייתה מוגבלת לבקע ים המלח, היום נמצאת בכל גן, בכל מקום בארץ, ובעקבות התחממות כדור הארץ, היא הולכת לסגזג אצלם. למרות זאת, בחורף הישראלי יש מעט פריחה, ולכן השיח הבודד הזה שנשתל אי שם בסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, מושך אליו צופיות מכל העיר. זאת נקבה, ואתם רואים שצבעי הסוואה שלה מאפשרים לה לאכול בשקט. מה שמייחד את הצופית זה ההסתמכות שלה על צוף. באמת היא מצועדת במקור מאוד מאוד דק וארוך, מין קשית מעוקלת, שמאפשרת לה לנבור בתוך צמחי צוף. הופ! זו פעם ראשונה שיצא לי לתעד לשלשת של צופית. תראו איך היא צלולה ומימית. ואנחנו נחזור אליה בהמשך כשאני אעיד את הסרט. כאן אנחנו רואים זכר מתבגר. זה זכר בעצם שבקע בשנה שעברה, באביב שעבר, ועכשיו הוא מקבל את נוצות הזכר המקושטות שלו. תראו כאן דוק רב בין זכרים, זכר בוגר עם זכר צעיר. מנסה את מזלו להרשים זכר בוגר בהפסקות בין השתייה. והנה כאן אנחנו עוברים להאטה של הפעילות של הצופיות ב-50%. ובאופן חריג אני גם מעט את הסאונד, את הקול, כדי שנוכל להבין מה הן אומרות במהירות כזאת גבוהה. קודם כל אפשר להבחין בעובדה שהן ממש מחפשות את הפרחים שיש בהם צוף. התחרות על הפרחים היא גדולה מאוד. שימו לב, אכילה הפוך, שתייה הפוך זה משימה לא קלה, אבל הצופית יש לה את כל הכלים לעשות את זה היטב. גם רגליים חזקות וגם מקור מעון קל. הצופית היא ללא ספק אחת מהציפורים הכי יפות שיש לנו בארץ. קטנה, מקושטת, נציגה של מינים טרופיים מערב, אפריקה ואסיה. וכאן תראו בהילוך איתי, הופ, לשלשת שקופה. השיח הזה נמצא על השביל המרכזי שלנו, ואתם יותר ממוזמנים לבוא, לצפות ולצלם, הן לא פחדות מאף אחד. וכרגיל, אם נהניתם מהתצפית, אל תשכחו לעשות מנוי, תפיצו, תעשו לייק, יש פעמון, תלחצו עליו. אם יש לכם צילומים יפים, שתפו, אפשר למצוא אותי גם בפייסבוק, בכיף. ונתראה בתצפית הבאה.